בוקר טוב, היום אני כך מעריכה יעבור תקציב המדינה אחרי 3 שנים שלא עבר תקציב. זה תקציב טוב עם הרבה מאוד רפורמות שיכולות לעזור לאזרחים, להקל ברגולציה, להקל בתשלומים ולהכניס לתקציבים משמעותיים למערכת הבריאות, החינוך, המון פרויקטים בתחום הדיור. מילה אחת על החיסונים, כשרת פנים אני אומרת, אנחנו משקיעים הרבה מאמץ בעזרה לרשויות המקומיות לבצע פרויקטים של התחסנות. יש ב-25 רשויות פיילוט שלנו כממשלה שעוזרות לאותן רשויות. אני באמת מקווה שהרשויות המקומיות ייקחו את זה על עצמם. אני גם עושה איזושהי תחרות בין הרשויות השונות, מי שיחסן באחוזים הכי הרבה יקבל תגמול כספי. פנייה אחרונה לאזרחים, מי שמעל גיל 60, צאו להתחסן בחיסון השלישי, ובני נוער שעד היום היו בים ובמחנות קיץ ולא מצאו זמן להתחסן, לכו להתחסן, זה חשוב גם בשבילכם וגם בשביל לשמור על סבא וסבתא.